פורץ דרך בעידן החדש. שלום גדעון. שלום שרון. זה הולך ונהיה יותר קשה למכור לצרכנים, הם נהיו הרבה יותר מתוחכמים, ויש המון הצעות שיווקיות והצעות מחירתיות, וצריך להיות יותר ויותר אגרסיבי כדי למכור. תראה, הכל מתחיל ונגמר במילה אחת שהשתמשת בה, צרכנים. אני חושב שמי שמשתמש במילה הזאת הוא כבר נכשל עוד לפני שהוא התחיל. כי בחוץ, מה לעשות? זה לא שמסתובבים אנשים עם ארנקים. זה גם לא איזה אוסף דמוגרפיות שהולכות ימין או שמאלה. בחוץ יש אנשים, כמוני, כמוך, מעניין אותנו דברים מסוימים. וכשמנסים בכוח למכור לנו, וכשמתייחסים אלינו כאיזה אוסף דמוגרפיות כזה ואחר, כשמסתכלים עלינו כאנשים עם כרטיס אשראי, אז באופן טבעי אנחנו, את יודעת, מחזירים בכוח שלנו ואנחנו אומרים לא. אז פרסום טוב זה פרסום שהוא לא אגרסיבי דווקא ומחירתי, לפרסום שבאמת פונה לאנשים כבני אדם? אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים לזכור שאנחנו מדברים עם אנשים. ואנשים, מה לעשות, לא קמים בבוקר כדי לקנות, והם לא קמים בבוקר כדי לעשות מסע רכישות. הם קמים בבוקר קודם כל ליהנות מהחיים, כדי לחיות את חייהם בצורה שאיננה מופרעת כל הזמן על ידי מסרים ועל ידי טקטיקות כאלו ואחרות. וככל שאנחנו נכבד את זה, להערכתי ככה, היום נצליח. אנשים היום מחוסנים הרבה יותר מאי פעם, ויש להם, הייתי אומר, קוצר רוח מאוד קיצוני למה שאנחנו קוראים לו פרומושן או קידום מחירות מכל סוג הם, שהוא. הם מזהים את זה והם מתנגדים לזה. הם יכולים להריח את זה מקילומטר. יש כאלה שמתייחסים לפרסמות כמה שמפריע להם בין התוכניות. זה גם, הייתי אומר, תופעה שכולנו חייבים להתמודד איתה, מכיוון שבסופו של דבר אנשים הם צרכני תוכן. ואנשים אוהבים תוכן, זה לא משנה באיזה צורה, בין אם זה ספר או בין אם זה עיתון. או לחילופין טלוויזיה, סדרות, הם צרכני תוכן, אגב, הרבה יותר מאי פעם. למרות שיש להם פחות זמן היום, הם צרכנים הרבה יותר גדולים של זה. בפלטפורמות פשוט שונות. בפלטפורמות שונות, הם גם משקיעים שעה או שעתיים ביום ברשתות חברתיות. אז צריך לספר להם את הסיפור, גם כשאנחנו בבטם ליין, בשורה התחתונה רוצים למכור, צריך לספר להם את הסיפור דרך החוויה הרגשית הזאת. אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים להבין שהם מחפשים לצרוך תוכן. כלומר, אנחנו ובינינו הלאה, הפרסומות הטובות ביותר בהיסטוריה הפכו מאז ומתמיד להיות גם מוצרי תוכן מאוד מאוד טובים. כי הם היו מספיק, כתובים מספיק טוב, או מצולמים מספיק טוב, או בידוריים בצורה כזאת, או חכמים בצורה כזאת, שהם הפכו להיות תוכן ראוי, מושקע וכזה שמאוד כיף לחלוק אותו. כן, אז כדי להגיע לרעיון גדול, יש המון רעיונות, אתה יודע, לא מציאותיים, שנשלחים, כלומר, מוגשים על השולחן ואומרים, את זה אי אפשר לעשות. או! ככל שזה לא מציאותי, ככה יש סיכוי שיקרה משהו הרבה יותר גדול והרבה יותר טוב. כלומר, הפרסומאים שמצליחים הם אלה שמביאים לשולחן גם את מה שלא הגיוני שיעשה? אני חושב שבכלל, זה נכון על מותגים, זה נכון על אנשים, זה נכון על סרטים. אתה לא הולך לראות את הסרט בקולנוע שראית כבר. אתה רוצה לראות סרט כמו שמעולם לא ראית. אתה לא מחפש להסתכל על סדרת טלוויזיה שכבר בגדול ראית בת דודה שלה. אתה מחפש לראות את סדרת הטלוויזיה או את תוכנית הריאליטי, או לא משנה מה, משהו שלא ראית, שלא חווית, את האפליקציה שתשנה לך את החיים. ולכן ככל שיש על השולחן רעיון יותר גדול, יותר קשה לביצוע, יותר מורכב לפיצוח, ככה יש סיכוי שבסופו של דבר תהיה הצלחה ענקית. אז בעל חברה קטנה, כן? אז בעל חברה קטנה שאומר לעצמו, טוב, אני לא חברה, מותג רב לאומי כזה גדול, עם כסף גדול, ועם כל כך הרבה אנשי מקצוע, אני נניח חברה מקומית כאן בישראל, אומרת, מה אני כבר יכול לעשות? אני דווקא חושב שזה מקרה קלאסי של דוד וגוליית. דווקא החברות הקטנות, בתי העסק הקטנים, בהרבה מאוד מהמקרים יכולים להיות הרבה יותר גמישים, הרבה יותר רעננים, עם פחות ידיים קשורות מאחורי הגב, ופחות בירוקרטיות ואישורים בחצי עולם, והם יכולים להפתיע וליצור גם מוצרים יותר טובים, שלאחר מכן גם יקנו אותם בכל העולם, וגם ליצור פנייה הרבה יותר מיוחדת. כלומר, אפשר לראות בזה כהזדמנות, כמי שיש לו חברה קטנה יכול לעשות איזשהו פרסום שדווקא בולט מעבר לגודל המותג שלו. זה נכון על פרסום, זה נכון על תוכן. את יודעת, כמעט בכל שנה הסרטים שמופיעים בקטגוריה של הסרט הזר, הם בהרבה מאוד מהמקרים סיפורים אנושיים.
וסיפורים תרבותיים הרבה הרבה יותר גדולים מרוב הסרטים ההוליוודיים שהופקו מן הסתם בסכומי עתק ובהשקעות. וגם לגבי פרסום, אתה נמצא שם בארצות הברית רוב השנה, אתה מסתכל על הפרסום שעושים כאן בישראל לעומת ארצות הברית, יש משהו בתרבות הישראלית שמנסה לדמות לתרבות האמריקאית ועוד צריך לשמר אותו? וככל שהוא מנסה לדמות, ככה הוא פחות יצליח. אני חושב שאנחנו צריכים להיות גאים במי שאנחנו, מה שאנחנו, אנחנו צריכים להיות גאים בשפה שלנו. אנחנו יכולים וחייבים להיות גאים בסיפורים האנושיים שלנו. שוב, אם אני חוזר לקולנוע, הערת שוליים, בסופו של דבר סרט על לימודי תלמוד, כאן, בירושלים, על פרס ישראל, הוא לא בדיוק סרט... כן, אז בעצם אתה אומר שמה, שההוליווד, האווירה הזו של הוליווד שאנחנו מנסים להיות מושפעים עליה, היא מתכתבת עם הפרסום, אבל דווקא בפרסום הישראלי צריך יותר את התרבות הישראלית, הערכים הישראלים להכניס? אני חושב שככל שנדע להתחבר למי שאנחנו, בסופו של דבר נצליח לספר סיפורים טובים יותר. וככל שהסיפורים יהיו מרגשים, אמיתיים וטובים יותר, ככה גם הקהל פה ידע להתמודד. זה לא אומר שלא יכול להיות סיפור בינלאומי מרגש גדול ומשמעותי, אבל הדרך ליצור אלטרנטיבה היא לא לנסות לעשות עוד אחד כזה. אנחנו לא יכולים ליצור פה את ג'יימס בונד הבא. אין טעם בכלל להיכנס למשחק הזה. אנחנו לא יכולים לצלם פה את מרדף המכוניות שמעולם לא צולם בעולם, כי אין לנו לא את האמצעים, לא את הניסיון, גם לא, הייתי אומר, את הכישרונות לעשות את זה. בכלל מחכה לנו שנה לא פשוטה. אני בטוחה שלא מעט אנשים מסתכלים על השנה הזו ואומרים, זה לא שנה של הזדמנות, אבל אולי כן. בכל בעיה יש הזדמנות ענקית. אז אתה אומר, זו שנה של הזדמנות, וזה יוצא מכולם יותר יצירתיות. גדעון עמיחי, תודה רבה לך. תודה לך.